יופי. דנה תורך. יש לך ממש עוד דקה מהאחרונים. הולך להיות קשה. מה עושים פה? כן. יאללה, ו... דנה זהו, נשאר לנו אחרונים, אחרונים, אחרונים. זהו, דנה, שימי את האחרון. פה, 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 פה. יש, יאללה, מוכנים להתחיל? כן. יופי, נעשה את זה. מה עם איזה גשם קטן, גשם? כן. גשם, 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 גשם. יש לנו גשם, מצוין. יאללה, אז מי מוציא ראשון? מי שמוציא צריך לאכול את זה, יאללה, קדימה. אז... מותר להוציא מלמעלה, הראל? לא, לא, לא חושב שמותר להוציא מלמעלה. יא, הראל, תורך. יש, תורי. יא, תורך. מצוין הסרטון, כל הכבוד. האם אתה צריך להוציא? יופי! לא נפל, הרי זו אוכל. בוא נראה. חפש אחד שלא נשענים עליו הרבה. יופי, עכשיו תורי, נכון? תורי, ניקח את זה נראה לי. הצלחתי. דנה תורך, מאמי. תראה את אוכל. בינתיים זה נראה טוב. דנה, יפה. תראה את אוכל. יפה. כן. יפה. וואו, בוא נראה טוב. מה השארתם לי? אני חשבתי להוציא את זה כאן. מה השארתם לי? תורמי. אבל אסור להוציא מלמעלה, רק תדעו לכם. יפה, דנה, תמי כיף. הראל, היה כיף, לחתן. יאללה, אפשר לבנות את מה שנשאר מההתחלה. כן, בטח, מההתחלה, יאללה.